משחק, שוויון 6. שפר לוקח את הזריקה, פוגע! 6 מתוך ה8 של מכבי תל אביב, רשומות בטור של שפר. 8-6 למכבי. הנה המתפרצת של היוונים עם קוך ובודילוגה. פנתינאיקוס פותחת הפרש של 5. 13-8. הופה. NFL. יופי של כניסה. נקודות ראשונות של נדב, 17-12. שחקן שלישי של מכבי תל אביב שעולה על לוח הקולים הערב. קטש, תוך איתו. ואת הכניסה הזו של קטש, איזה יופי! איזה מבצע פנטסטי של קטש. זה שווה 4 נקודות, כזה ביצוע. תראו את זה. פשוט תענוג. אנחנו בשוויון 17, 5 נקודות של קטש. וכשהוא עומד באמצע אתה רואה את הרווח בגובה שלו, על ידי כך גם שהוא חוסם וגם מהווה למעשה מטריה. איזה יופי! העשית של אלכסנדר, הנקודות של פופה. 2 הפרש למכבי תל אביב, 25-23. אצל היוונים עכשיו פט ברק, מספר 13, העירי על המגרש במקומו של איקונומור. עושה את קטש. הנה הכניסה של קטש, ואיזה סיום נהדר! היתרון של מכבי תל אביב, 29-27. קטש עם 7 נקודות. יש סל, וגם יש עבירה. ביצוע מצוין של אלכסנדר. והעבירה של ברק. ועכשיו אנחנו עם פסק זמן, 28 שניות. ו4 עשיריות לסיום המחצית הראשונה. שוויון 33. תראו איזה ביצוע נקי ומדויק של אלכסנדר, שגם ילך אל הקו בטוב. כדור אצל ג'נטילה. ניסה הזו של אלברטיס, אין שם שריקה לצעדים, ואלברטיס מעל NFL עושה את הנקודות. עוד 2 שניות. הנה הזריקה האחרונה של גודס, וזה בחוץ. תמה המחצית הראשונה, נקודה יתרון לפנתינאיקוס, 35-34. שפר. לחץ של אלברטיס, שפר לוקח את הזריקה. אלכסנדר מתחת לסל. 37-36. 9 נקודות לוויקטור אלכסנדר. הוא גונב את הכדור שם מרג'ה. והפעם מתחת לסל. אלכסנדר חופשי. צולף. 11 נקודות לוויקטור אלכסנדר, ומכבי תל אביב שוב ביתרון, 43-42. עוד 6 שניות על שעון הזריקות, 5 שניות. שפר לוקח את הזריקה, זה הולך פנימה. נקודה יתרון למכבי, 53-52. שפר על 14 נקודות. דודוריס, אלברטיס, כוח פנוי, פוגע. הגדול ביותר במחצית השנייה לזכות היוונים, 6 נקודות אחרי השלושה הזו של קוך. 60-54 פנתינאיקוס. פסק זמן 4 דקות 23 שניות לסיום. עבודת הגנה מצוינת, אבל שפר תחת הלחץ פוגע. 16 נקודות לדורון שפר, 4 נקודות ליוונים, 60-56. קוך של ג'נטילה, והכדור יהיה של מכבי תל אביב. NFL, גודס, קטש. דקה 55 לסיום. אין שם שריקה לעבירה, ושפר צולף, לא, עוד החטא, אבל שפר לוקח את הכדור הזה. קטש עכשיו עם הכדור, אלכסנדר בחוץ, שפר לא מגיע לכדור, וזהו בודירוגה. NFL עוצר אותו. זהו בודירוגה עם NFL. הכדור הזה בחוץ, רג'ה שם, ואלכסנדר מנצח. הדקה האחרונה, מכבי תל אביב במינוס 2, ועכשיו קטש מול קוף, עושה את החדירה, נתקל ברג'ה, לא מצליח לשים את זה בפנים. הכדור אצל ג'נטילה, 50 שניות לסיום, פנתינאיקוס על 60, מכבי תל אביב על 58, הכדור אצל בודירוגה.
דינמו צוללת לסל של מכבי תל אביב כאשר השעון נעצר על 40 שניות. מכבי במינוס 5, 63-58. שפר עכשיו. גם זה בחוץ. אלכסנדר לא מצליח להגיע, והכדור יהיה של היוונים. 28 שניות. ראשון בפנים. 6 לפנתינייקוס. 7 לפנתינייקוס. 65-58. כלים, הנפלד במשחק חלש ביותר רק עם 4 נקודות, לא לקח את המתנות שרג'ה נתן לו. שפר היה בסדר, אבל עוד פעם אין למכבי תל אביב מספיק כלים, ובסך הכל עוד פעם אפשר להיות מרוצה מתצוגת ההגנה של מכבי תל אביב שהורידה את פנתינייקוס ל-67 נקודות, אבל בהתקפה עדיין חייב לבוא שיפור. תם המשחק, פנתינייקוס 67, מכבי תל אביב 58. פנתינייקוס שומרת על המאזן המושלם שלה 6-0 בליגה האירופית. מכבי תל אביב עם הפסד רביעי, אבל בהחלט עם משחק שנוטע תקוות לקראת המשחק בשבוע הבא באיסטנבול מול אפס פילזן.